ארצות הברית לא נותרה אדישה למפגן התמיכה העצום הזה בישראל. לא בכל יום מתייצבים כמעט 300 אלף איש במרכז וושינגטון, ולא בכל יום זה קורה כדי להביע תמיכה בישראל. An event called March for Israel drew tens of thousands to Washington yesterday. Tens of thousands of people, some literally wrapped in the Israeli flag, descended on the National Mall Tuesday. עצרת הענק לרגלי הקפיטול במרחק הליכה קצר מהבית הלבן נועדה לא רק להודות לאמריקה על התמיכה בישראל, אלא גם להזכיר לה שצריך להמשיך בכך. The calls for a ceasefire are outrageous. היה קשה גם להתעלם מהעובדה שהתמיכה בישראל היא כנראה הנושא היחיד שמאחד היום את המערכת הפוליטית האמריקנית. We stand with Israel. We stand with Israel. ממש כך, מנהיגי הסנאט והבית, רפובליקנים ודמוקרטים שנלחמים זה בזה מדי יום ביומו, מתאחדים בהצהרת תמיכה בישראל. We stand with Israel. We stand with Israel. Am Yisrael Chai. Am Yisrael Chai. Am Yisrael Chai. וושינגטון נערכה היטב לעצרת, אבל ספק אם מישהו התכונן למספר משתתפים עצום כל כך שהגיעו מקרוב וגם מרחוק. נסעתי 8 שעות עם אוטובוס של הלל עד לפה לוושינגטון בשביל להראות תמיכה לעם שלי בישראל. על אמת, עם ישראל חי. זה לא משהו שאי פעם אמרתי ביום יום, אבל אני אומרת היום כל כך הרבה. בכל העולם, תומכים בישראל, אוהבים, עומדים מאחורי ישראל, וזה מרגש. עד דמעות. והמבצע הלוגיסטי העצום עבר כמעט בלי תקלות. כמעט. The buses that were hired to take over 900 participants from Dulles International Airport to the site of the march failed to appear, delaying the arrival of many or most in our group. כ-900 תומכי ישראל מדטרויט נתקעו בנמל התעופה לאחר שנהגי האוטובוסים סרבו לבוא כשהתברר שהיעד הוא עצרת למען ישראל. We have learned that this was caused by a deliberate and malicious walk-off of drivers. אבל זאת תקרית בודדה שלא הפריעה למסר הברור שיצא אמש מוושינגטון. The message is to the president to thank him for his unequivocal support, but the message is also to the people of Israel that we're here to give them a hug. The American people, American Jewry, we're here because we stand with the people of Israel during these troubled times. סקר שפורסם אתמול מצא כי 8 מכל 10 אמריקנים תומכים בפעולה הצבאית של ישראל בעזה, וכי 2/3 מהציבור מאמינים שיש להמשיך בה עד להבסת חמאס. יש עוצר שמציג לצור, עציר שיצג לצור. בצד העצרת, תומכי ישראל דאגו לכך שכל וושינגטון תשמע על מצוקת החטופים בעזה, שהנושא לא ירד מהכותרות. How we are living is hard to describe to you. We hostage families have lived the last 39 days in slow motion torment. Why are they being left underground in the dirt? המסרים האלה מעצרת הענק יעזרו לעצב את עמדת הממשל והקונגרס בימים ובשבועות הקרובים, כאשר ארצות הברית וישראל יתקרבו לרגעי ההכרעה בנוגע לעתיד המלחמה בעזה. נתן גוטמן, וושינגטון.